בסרטון של היום המטרה שלי היא להוכיח לאינדי גיים ולמר שיבולת שמיינקראפט משחק הרבה יותר טוב מפורטנייט. כמו שאתם כבר יודעים, ממש בקרוב, ב-18 לאפריל, הולך להתקיים האירוע הכי מטורף של השנה, מיינקראפט נגד פורטנייט, סקוואד גיימס. ולמקרה ולא שמעתם, אני מייצג בכבוד את נבחרת המיינקראפט. אבל לאחרונה גיליתי שלא רק אינדי גיים עשה סרטון על פורטנייט, אלא גם מר שיבולת שהוא בנבחרת המיינקראפט. אז כדי לתקן את המצב ולהוכיח להם שמיינקראפט משחק הרבה יותר טוב, אני הולך להרשים אותם עם דאטה פק של היוטיובר המטורף, MC מקנסטיין. יוטיובר ממש ממש גאון שעושה דאטה פקים מטורפים למיינקראפט. אני אשאיר קישור לדאטה פק ברכישת כרטיסים לאירוע מיינקראפט נגד פורטנייט בתיאור הסרטון. אז רוצו לקנות כרטיסים עכשיו לפני שיגמרו, אל תפספסו, ובלי יותר דיבורים מיותרים, בואו נתחיל. אוקיי, אז אנחנו פה במיינקראפט עם כל מיני דברים מוזרים שאני הולך להראות לכם, אוקיי? היי, אל תקרא לי דבר מוזר. אוקיי. אתה בהחלט נראה מוזר. יש לנו דברים מוזרים ויש לנו את כל הדברים האלה שהוסיפו. הישונים שלך מרחפים. אתה יודע שאני ראיתי שמישהו התחפש לשיבולת בפורים? בוא נדבר על זה רגע. תאמת כן. כן, זה המקדים ממש. אליי לא מתחפשים בפורים. למה אליי לא מתחפשים? למה אפשר להרביץ לך? כי אני... אני יודע. אוקיי, אני ראיתי ששתיכם, אוקיי, שתיכם עשיתם סרטונים על פורטנייט. וואלה, לא מתאים לי. לא מוצאתם בלילה, במיוחד אתה. אני לא יודע מה אתה מדבר, אני מכחיש כל קשר. הוא עוד אני יכול להבין, אבל אתה בנבחרת שלנו. איך אתה יכול לבגוד לך? אני צריך להתאמן, אתה מבין? להתאמן, אז איך החדר כושר? קיצר, אז היום אני הולך להראות לכם, להחזיר אתכם לצד היותר טוב, להראות לכם למה מיינקראפט המשחק הכי טוב. אני אראה לכם דברים שאפשר לעשות פה שאתם לא תראו בפורטנייט, אוקיי? אוקיי. אתם מוכנים? אוקיי, אז אנחנו מתחילים מ... אתם מכירים TNT במיינקראפט? תראה, אין לך כוס, אין לך ספל ביד. זה מה שיש לי. לא, זה לא זה. הרגע משהו אחר. אוקיי, לפני שמתחילים, יש לי שאלה טורבוף. כן. סיפרת להם על האירוע? אני סיפרתי על האירוע. אתה ביקשת מהם לשים בלייק? מה? לייק? רגע, אתה אמרת... דוד, אמרת להם ש-50% מהסאבים לא עושים סאבסקרייב ולכן הם צריכים ללחוץ על הכפתור האדום? אתם יודעים מסרים, לא הזכרו הכל. לאט לאט, נספר להם במהלך הפרק הכל. הם יותר חכמים ממה שאתה חושב, אל תזלזל בהם. דווקא אתה צריך להגיד את הכל בהתחלה כדי שלא ילכו, אתה מבין? הבנתי, אוקיי. אל תלכו לשום מקום, שיבולת אמר. מצוין, מצוין. יש לנו פה אחלה דברים. אוקיי, אז ככה, אתם יודעים מה זה TNT? אתם מכירים? תראו. את זה אני מכיר. TNT. לא! לא מתפוצ... או הנה, אוקיי. קיצר, זה TNT רגיל, סבבה? TNT של מיינקראפט כולם מכירים. אבל אם אתם מכירים את ה-TNT, אז זה. זה נראה אותו דבר. כן? זה נראה אותו דבר? לא! אוי, מה זה? זה TNT מיוחד, אוקיי? שנותן לכם להוסיף לו כל מיני דברים שמשנים אותו. עכשיו נגיד... יש פה שלוש סלוטים. יש פה שלוש סלוטים, נכון, אפשר לשים לו שלוש דברים. נגיד, אוקיי, אני אביא לכם זיקוקים. זיקוקים, הנה, קחו זיקוקים, תשימו לו שלוש זיקוקים בפנים. רצו עליו? אימא. עוד אחד? עוד אחד. אוקיי, תסגור. אוי, עידן, אתה יודע מה אתה עושה, עידן? אתה, יש לך רישיון, יש לך רישיון לחומר נפץ? לא צריך רישיון, זה TNT, זה כיף. הנה, ועכשיו, אוי. לא, לא, אל תעשה את זה! הוא לא עובד. לא! בעצם נראה לי מה אתם יודעים, רדסטון. לא עושה שיבולת. רגע, לא יודע. אין לנו הרשאות בכלל. ככה? לשמור בלוקים. תראו איזה יופי, תראו את הזיקוקים, תראו איזה יופי. איך עשית את זה? לא, זיקוקים רגילים זה לא עושה כלום. אנחנו לא יכולים, דוד, אני לא יכול להתקרב. אוקיי, רגע, חכו, חשבתם שזה הכל? לא, בואו, אני אביא לכם כל מיני דברים, אתם צחקו עם זה, אוקיי? יש פה נגיד, תקחו באטל אקספי, תקחו, מה, דרגון אג נגיד? איפה זה? דרגון אג, נדעת ככה זה. מי לא שומר בכיס שלו בדרך לסופר, דרגון אג. אימאלה. אוקיי, כנראה צריכים יד ראשון. הנה, אוקיי, פתחתי. זרקתי. אוקיי, הנה, עושה שתי ביצים. זה נראה כמו מלפפון. שתי ביצים של דרקון זה קצת מסוכן, אבל אוקיי, אתם מוכנים? דן, למה אתה עושה? שנייה, כן, לא, אני יכול לנטרל את זה? אל תדליק עוד פעם, תגיד. אתם מוכנים? אני הולך להדליק את זה. אני מדליק את זה. יותר אוריסט! אהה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 
לא, מה, אני... לא עושים יותר מדי. יש משהו שרק מבוגרים עושים, ולא דרקונים. מה זה היה? טובו? מה? אינקי אתה. מה? דרקונים? הסרטון המלא באונליפיינס של דרקונים. אני חושב שרוני את הכיוון שלכם. אוקיי, רגע, אז יש לך שיבולת קאבוויב, אוקיי? בוא נשים גם, נגיד, פייר צ'ארג'. אני לא יכול לשים על הרצפה, אני לא יכול לשחק עם זה. אני רוצה לתקוע אנשים. אוקיי, מה עוד? קרו ספונג'? אוקיי, נתן לכם את כל הדברים שאפשר לשים. למה ספונג'? בסליים בלוק. אוקיי, אתם תבחרו מה אתם רוצים לשים ב-TNT. אתם יכולים מה שאתם רוצים. סבבה? אני שם פה את ה-TNT, תבחרו זה. רגע, אפשר לראות זה, Remove the water in the radius, כתוב על זה מה זה עושה. עכשיו, אוקיי. רוץ, לא, שיבולת. אוקיי.
זה עשה מלא קאבוויב, אבל נראה לי זה התנגש עם זה ששמנו אש, וזה שרף. אה, זה עשה מלא אש וקאבוויבס? אוקיי, נראה לי זה שרף את זה. בוא נעשה רק קאבוויבס נגיד. אצל מי הקאבוויב? מלא קאבוויבס. הנה, אצלי. שלוש, שלוש, אוקיי. טוב. רגע. רדסטון. אוי ובוי, זה לא הולך להיות כיף. זה לא הולך להיות. מה? וואו. אוקיי, זה... וואו, איזה יופי. איזה יפה הדבר הזה. פשוט תיזהר בכל מקום. זה מאוד TNT, כאילו, מה קורה פה? אוקיי, לא, זה משהו אחד שהוסיפו. אני אמרתי, אני הולך להראות לכם את הדברים הכי מטורפים שעשות במיינקראפט. אוקיי, סבבה, אז הבנו את ה-TNT, אהבתם, התרגשתם, הבנתם... דברים מגניבים. הבנתם שמיינקראפט יותר טוב? ראינו את ה-TNT, אני הולך להראות לכם... אתם מכירים סקוויד גיים? לא, מה זה סקוויד גיים? שמעתי על זה איפשהו, שמעתי על זה. אתם מכירים את המשחק עם ה... שאפשר לשחק דג מלוח, כאילו? שאפשר לזוז ואי אפשר... כן, שמעתי על זה, נראה לי... כן, דג מלוח אני מכיר, יצא לי. אוקיי, אז באנגלית זה נקרא Red Light, Green Light. אתם רואים מה יש לי ביד? נכון. זה רמזור. זה רמזור. אני הולך לשים אותו, אוקיי? אוקיי. אבל אל תזוזו כשהוא באדום. זה מסוכן. אוקיי. גם אנחנו נמות? אוקיי, זה באדום, לא לזוז, לא לזוז. אוקיי, ירוק אפשר לזוז חופשי. עכשיו, שהוא אדום, אתם יכולים לעשות לזוז. אבל זה איכב. הנה, אוי. שיבולת זז. לא. בולט. אוקיי. שיבולת, איפה אתה? שיבולת. זוצת באדום. טוב, זה מגניב. קוראים אתם רוצים להרוג את השני. בואו נעבור לאייטם הבא, אוקיי? אימא למה זה? רגע, לא ראית כלום. אוקיי. אני ראיתי דג. טוב, סבבה, אז אני אראה לך את זה. זה? זה. אתם רוצים כזה? זה הרובה של ג'ינקס מליג אוף לג'נדס, כן? נכון, הוא צודק. נכון. תמיד לא חשבתי על זה, אבל זה נכון. אני רוצה. קחו אחד. צ'או צ'או. אה, שרקזוקה. זה השרקזוקה. אוי ובוי. אוי, זה הורג גם על קרייטים. אוי ובוי. מה זה היה? אוי ובוי. לא, כל הדברים. עוד פעם נפלו לי. ואתה זורק? נפסיק קריש. מה זה? אני לא יכול לראות את זה, כי אני... אימא, לא. התרגשתם? נקמתם? איך אני טוען? אוי, הנה. איך אני? אתה מבין איך זה מרגיש? טוב, בוא נעצור רגע, בוא נפסיק להרוג את השני לשנייה. להרוג. טוב, יאללה, בוא נעבור לדבר הבא. האם אתם מכירים סדרה בשם, סדרה קטנה, לא מוכרת, בשם בייבלייד? פרלמנטום. מוכר לי, שמעתי. אז קחו, יש את זה במיינקראפט עכשיו, קחו. בוא נעשה גרף. יש לי בייבליידים. כך, הנה. זוק אחד. זה בייבלייד. וואו. הופה. רגע, מה של מי? מישהו זוכר? אין לי מושג. מישהו זוכר מלא. אין מושג. איך מנצחים פה גם? איך מנצחים? אני לא חושב שמנצחים. אני חושב שזה פשוט... אין לי מנצח, אה? מי שיותר נהנה. זה יותר לחנוכה כזה? אוקיי, אוקיי, אז אני... וואו! תורה! רגע. יורח שלי! דרגונו, יצא! אה, רגע, זה בקוגן. לא יודע, כשאתה בסביבון בחנוכה. הנה. הנה, יש זירה, יש זירה. זרוק פה עוד אחד, זה אותו צבע, הכי מבלבל. גם צריך אחד, אבל אין לי, אני יוצר אותם. הנה, הופ. לא, נתקעו. אותם. זה פחות משהו, משעמם, לא אהבת. אדון דוד, תראה עוד דברים. אוקיי, יש לי פה... כן. את הדימונייזר. מי? דימונייזר, יש דרך לזמן אותה, אני לא זוכר איך. למה אתה... קורא לי דברים? הדבר הזה שיש לי ביד. אני הולך לזמן אותו, אוקיי, ואני הולך לשים אותנו על סורבייבל רגע, כי זה יותר כיף. אתם רוצים רגע, אתם יודעים מה? בואו נצטייד. קחו קרייטיב. קחו קרייטיב רגע, תקחו שריון, תקחו חרב, תקחו מה שאתם צריכים, אנחנו הולכים להילחם נגד מפלצת, מאוד איומה. לוקח... בוא נראה. למה לוקח דיימונד, מהרגיל, אני לוקח נדרה. אימא לה, אימא לה, מה זה? אוקיי, יש לי חרב, יש לי ארמור, שיבולת הולך עירום. הנה, אוקיי. לא, מה פתאום? אוקיי, יאללה, אתם מוכנים? אני הולך לזמן אותו פה. יאללה. בום. זה הדימונייזר, אוקיי? זה דימונייזר! רגע, אתם לא סורבייבל, הנה. גיימבוד סורבייבל. סורבייבל, סורבייבל. יאללה, קור, יאללה, תתחילו להילחם, תנסו להרוג אותו. יש לו ביטקוין על זה! יש לו ביטקוין על הרוטשילד. אומייגוד, הוא מקלל אבל. הוא מקלל? איי. איי, כן. זה דימונטיזייזר. זה דימונטיזייזר. נכון, זה לא דימונייזר. אחי, הוא מקלל. איפה הוא מקלל? איפה לא ראיתי? הוא עושה ביפים כאלה. אני לא שומע, למה אני לא שומע אותו? הופה, הרגת אותו? אי, עכשיו יש דולר ירוק על הסרטון. אה, אתה מלא כסף. אה, בגדות צהוב. אוקיי, הבנתי, אז אם אני רוצה שיהיה לי מונטיזציה, אני פשוט מזמן. לא, למה עוד אף אחד? יש לנו את השאר כזה, זה מוריד לו יותר, זה לא עושה לו כלום. זה הורג את עידן, לא אותי. להרוג אותי. אוקיי, מגניב, אז הצלת את הסרטון שלי. אני לא אקבל דמונטיזציה. זה יופי. יש לי דולר ירוק, למרות שאני לא רואה... אין פה גופה. קחו את זה, זה פחות מגניב. מה זה? זה מריו קארט. זה קונכייה של מריו קארט. אתה מוכן להפסיק לחסל אותנו כבר? רגע, מה זה? כי באמת אתה נוכל לרוץ אוי, מה זה שיבולת?
לא יודע, זה curiosity rover. אוקיי, זה מה שרציתי להראות לכם הבא, אבל אוקיי, אני מניח ש... חכיתי את זה. וואו, אני על curiosity rover. טוב, זה rover, רגע, רגע, אבל יש לו כפתורים לרובר. אימא, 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 תראו מה אינדה יעשה. אם אתם לוחצים על הכפתורים... מה עושה? בוא, בוא, תעשה את זה עכשיו. עידן, תעשה את זה כשאני מולו. רגע, אני אעשה את זה עכשיו. אוקיי, לא, אל תתרוס אותי. אוקיי, הרכב פחות תפקד. בוא נראה לכם את הדבר הבא, דבר אחרון. אני חושב שזה הדבר הכי מגניב, אוקיי? פיסטון, אתם מכירים פיסטון? לא. אתם מכירים סטיקי פיסטון. עידן, אתה מכיר פיסטונים במיינקראפט? אתם עושים את זה? מכיר פיסטונים במיינקראפט. אוקיי, מה הדבר שהכי היית רוצה שפיסטון יעשה במיינקראפט? לצד! לצד! יביא לי מיליון דולר. שקט! מביא לך מיליון דולר? טוב, זה... פחות. יותר חשבתי על מה ששיבולת אמר, שהוא ילך לצד. אני עבדתי, יא. אז יש לנו את הדבר הזה, בן דבל סטיקי פיסטון, אוקיי? אז אני נגיד אשים פה את הפיסטון, ואני רוצה שהוא יבוא ככה, יסתובב פה, נלך אחורה, שיבולת זוז. מאוד אוקיי. מאוד זה נעל. אוקיי, אתה יכול עכשיו להפעיל אותו. איזה יופי. אתה העלם את הבלוק, מה אתה עושה? זה הפיסטון שמסתובב. זה כאילו דבר הכי מיותר שהייתי בחיים, אבל זה כאילו מגניב. כן, מיותר, אתה יכול לעשות דלת. או לא, זה מה זה לא מיותר? יש לך פה דלת, יש לך פה דלת, תסתכל על זה דלת יפה. עשיתי אבא שלך, עשיתי לך הכל, דוד. מה, למה? למה צריך את זה? זה גבוה. הבנתי. עשית דלת כמו... בסדר. הנה, עכשיו אתה לוחץ פה על זה, וזה היה אמור לעשות בשניהם. לא, זה לא עובד עם רצנור רגיל, אבל אתה צריך שתיים, הנה, ככה. בום, יש לך דלת סודית שלא רואים את הפיסטונים. נו, תתרשם, נו. אני לא מבין מה קורה פה, מה אתה יודע? תגיד שפורטנייט זה חרה. פורטנייט זה בסדר. עכשיו שאי אפשר לבנות, זה יותר טוב. בוב, זה לא כזה מרשים, נו, מה אתה רוצה שאני אשקר? זה מרשים מאוד. כן, ואם אני אעשה... בסדר, זה חמוד, נו. ואם אני אעשה... היה דברים יותר מרשים. מה, שמה, שמה, ואם אני אעשה ככה... הנה, עידן, בוא, אני תופס אותך. דברים יותר מרשימים. איפה אתה? כמו זה. הנה. בוא עידן, הולכים להרפתקה. עזוב אותי! ביי דוד! תחטוף אותה. ביי, היה טוב. הוא לא יכול לזוז גם. דוד, ביי. הנה, הנה, ביי. היי, היי, אני בא, למה, זה מושך אותי אחריו, לא רוצה לראות. בוא עידן, עידן, בוא. ביי, תהנו. ביי. זה כמו לעבר השקיעה כזה. בולט, שחרר אותי! ביי ביי. אוקיי, אתה חופשי. אוקיי, אז עכשיו מכל מה שראיתם, אני רוצה לשמוע, מה הכי יפה? מה הכי מגניב? אני. שדה הפתוח הזה, זה הכי מגניב. אני הכי מגניב. סתם שדה פתוח. מה הכי מגניב? המכונית לפי דעתי. המכונית? כן? או המכונית או הקריש. למרות שאי אפשר לעצור אותה? גם הרמזור מגניב. איזה קריש זה? לא, לא! הקריש באמת מגניב. כן. זה הזמן להזכיר. אינדיגיים לא חוזר, זהו. טוב, יאללה, אז מקווה שנהנתם, היה ממש מגניב. אם אתם רוצים, אתם יכולים להתקין את הדאטאפק, אני אשאיר את כל הקישורים, בטו הסרטון, יאללה, תגידו ביי, תגידו ביי. יאללה, חברים, נתראה באירוע, דברו איתנו, קישור למטה. ביי ביי.